התערוכה שלה במשכן לאומניות בעין חרוד. שרי רז. כשנכנסים לתערוכתה של מירית כהן כספי, מריחים את ריחו של עץ האורן. בין המוצגים ובתוכם חשים את נוכחותו של האדם. שורשים היוצאים מן האדמה לדמותה של אם. מירית כהן כספי, ילידת תל אביב, יוצרת זה 20 שנה בתחומי מדיה שונים, ברישום, ציור ופיסול. היא משלבת טקסטים בעבודותיה, חומרים מוכנים שהיא מלקטת, ועבודה דיגיטלית. מאז ומתמיד מאוד עניינה אותי דמות האדם, וככה נולד השילוב הזה שבין מכונה, בין מנוף, אפשר לומר, והדמות האנושית. זה התחיל בצורה הרבה יותר צנועה, כמו בעבודות שמופיעות שם, שהן עבודות הרבה יותר משחקיות, שהן נולדות מחיבור של כל מיני רדימייטס שמצאתי, או פיסות עץ או שעריות שחברו לאיזשהו משהו דדאיסטי ברוח אחרת. אבל עם הזמן זה באמת הפך למין מכונות שיש להן עוצמה של מכונה ומכניקה. מהמיצבים שמזכירים מכונות יותר מבני אדם, עברה מירית כהן כספי לטפל בנושאים הנשיים. אלו עבודות מפתיעות ומעניינות של אומנית שיוצרת רבדים מתחומים שונים בחיפוש אחר הזהות.